כן. אז שלום לעורך דין יצחק לקס. שלום וברכה. יור קרן קהילות. אנחנו פה בכנס גדול של גרעינים תורניים, 70 במספר בערך. מה אתה יכול לספר לנו, מה אנחנו עושים פה? קודם כל נכון, קרן קהילות זה גוף שמאגד כ-70 גרעינים תורניים שבזורים בכל הארץ. מאילת, דרך דימונה, ירוחם, שדרות, אם זה במרכז הארץ, לוד, רמלה, מודיעין, ובצפון, קריית שמונה, עכו, צפת, ועוד ועוד ועוד. כשבאותם גרעינים יש כ-10,000 משפחות של זוגות צעירים שקובעים את מרכז חייהם באותם ערים. המשמעות של קובעים את חייהם זה שהם קונים דירות באותם ערים, שולחים את ילדיהם למוסדות החינוך באותם ערים ומעורבים בעשייה חברתית, קהילתית, חינוכית, תורנית באותם ערים. ממש כחלק מהעיר עצמה. ואיפה יש? בואו נלך צפון הדרומה. מה ג' ג' גבולות גזרה שלכם? כמו שאמרתי, ממטולה עד אילת. אנחנו מדרום הארץ עד צפון הארץ, כשבכל מקום ומקום, אגב, רוב הגרעינים, אבל בפריפריה בכל זאת, באזור הנגב היום שצריך רוב הגרעינים, אכן כן, נמצאים באמת בפריפריה הגיאוגרפית, קרי בגליל ובנגב. יש לנו גם גרעינים בפריפריה החברתית, כמו שאמרתי, נמצאים גם במודיעין, בהרצליה, בקריית, לוד רמלה, לא הייתי קורא להם פריפריה גיאוגרפית, אבל הם קלאסי של פריפריה חברתית. ויחד עם זה, אנחנו מתייחסים אל הגרעינים שנמצאים בנגב ובגליל כאתגר מאוד משמעותי של הגרעינים. כשאנחנו מדברים על יישוב הנגב והגליל, ואגב, אני אומר בפה גדול ובקול צלול וברור, יהוד הנגב והגליל. אנחנו רוצים שיותר ויותר משפחות יצטרפו לאותם גרעינים שנמצאים בסדרות, בירוחם, בדימונה, בקריית שמונה, בעכו, בצפת ובעוד ועוד מקומות בגליל ובנגב כדי לייעד את האזורים האלה. אתה חושב שיש היום לציונות הדתית אתגר גדול יותר מיהודה ושומרון בעצם? בוודאי. הציונות הדתית הרחבה חייבת להיות בכל אתר ואתר, ואנחנו יודעים שהם נמצאים בכל אתר ואתר, לא רק פיזית ביישובים, אלא גם כן בעמדות מפתח במשק הישראלי בכל התחומים. בתחומי הבריאות, בתחומי המשפט, בתחומי הכלכלה, בהייטק, בחינוך. והציונות הדתית, כשהגרעינים הם הכוח המניע העוצמתי שלהם, להערכתי, אפילו הייתי אומר באופן מובהק, הם יהיו אלה שיובילו את מדינת ישראל בעשורים הבאים. איפה פוגשת אתכם המחלוקת, אפשר להגיד, הנרחבת בעם ישראל היום? זה בדיוק המטרה של הכנס היום. כנס אהבת העם והארץ. עצם העובדה שהגרעינים פזורים ב-70 ערים ברחבי ישראל, ופזורים ונמצאים באותם מקומות, ומעורבים וחלק מהקהילה, היא זו שהחיבור הזה, הוא זה שמחבר אותם אל האנשים. ושם יש את השיח. ומתוך העשייה של הטוב, כמו שאמרתי, בתחומים המגוונים שעוסקים בהם, חינוך, חברה, קהילה, שיעורים, רווחה, אתה פוגש את האנשים. וכשאנשים רואים את הטוב שנעשה, ומגיעים גם כן לשיח עם אנשים שבאמת אתה רואה שאכפת להם ממך, ממילא אתה יוצר את החיבור ואת האחדות ואת האהבה בעם כולו אחד עם השני. וזה בדיוק המטרה של הכנס שמדבר על פניהם איש של אחיו. כך אנחנו רוצים להיות. פנינו איש של רעהו, לסייע ולעזור אחד לשני בעמנו. תודה רבה לך, עורך דין יצחק. תודה רבה, שלום שלום.